עושה לי טוב שאלמנטים פשוטים חוברים לאחד, מילים חופשיות ושני לופים קצרים גדלים על ביט, כמו לשים בתשוקה את החלק האחרון של הפאזל, כמו דמותך שמפתיעה אותך לפתע מתוך שלולית. כרגע אתם קבוצת התמיכה שלי ואין לכם ברירה חוץ מלהקשיב, כי זהו שיר היכרות. אז עכשיו הגיע תורי לעמוד. שלום, אני סגול טאבו ואני מכור לאנשים ריחות חרוזים וטעות. אני לא אסרטיבי מספיק בשביל להפוך לתופעה, אבל אם יוצא לך בן אדם תבוא לבדוק את ההופעה. אני לא אבקש דברים קיצוניים כמו להרים את הידיים למעלה, אני רק אבקש להקשיב למילים ומשם אני אמשיך הלאה. אז תורידו את הידיים, תנו לי להבין מה אני רוצה להיות. תורידו את הידיים, לא שוכן במורדות הר הציפיות. תורידו את הידיים, אני לא על תקן המורה שיורד תשובות, גם לא זה ששואל שאלות. אני על תקן התלמיד שלא מכין שיעורים ועומד כרגע בפינת הכיתה עם הקיר בפנים, זה שאף פעם לא כותב ותמיד מצייר ציורים, ויש לו מחברת אחת כללית שמוקדשת למשפטים מגניבים. אז אל תצפו ממני ליותר, אני עדיין ילד שמרגיש מאוד זקן, אבל עדיין ילד שותה תירוש, מטל גרבר, לא שותה, לא מעשן, כותב הרבה, ישן הרבה, מזיין מעט, שונא טרם. כשהדברים הופכים קשים אז הרגליים נפתחות, צעדים גדולים אני פותח, בורח לחלום. אני לא בן אדם שמתמודד, סיגלתי לעצמי פרצוף קשוח, וכשקשה יש לי יכולת לנתק את הפלאג, להקשיב לרוח. בכל הסרטים שראיתי, גם הגרועים ביותר, היה סוף טוב, אני מניח שזה מה שגורם לי להישאר. אולי לקראת הסוף המוזיקה תתעצם, אנשים ימחאו כפיים, יזילו דמעה, יתנו לי להירדם. למי אכפת מהדורות הבאים? אני חי את חיי עכשיו, שמיים מעל הראש, מכוון את הרוח לגב, או את הגב אל הרוח, מחפש את המשב, ולאן שהיא נושבת, לשם אני הולך עכשיו. לשם אני הולך עכשיו, אתם מוזמנים לבוא איתי, לשם אני הולך. מיטתי הרחבה היא עולמי הצער, שם מתחילים חיי ברגע שהיום נגמר. מוצפים מחשבות מטופשות כשהראש על הקר, ויש גם פוחה ולמקרה שמתחיל להיות קר. מיטתי הרחבה היא עולמי הצער, תקרה גבוהה לבהות בה כשהראש מאוחר. תריסים חצי סגורים, ארבע קירות, שני רמקולים שמנגנים ומנגנים ללא זמן יקיצה משוער. ללא זמן יקיצה משוער. אל תפסיקו לנגן. יש לי חמש אצבעות, מאשימה, מורה ומשולשת, ועוד שתיים למקרה שהראשונה לא הייתה מורגשת. עכשיו תבחר אחת ותגדיר אותי לשניות הקרובות, לכל אחת יש לקסיקון שלם של תנועות ותגובות, ויש לי אינסוף הסתעפויות לפיצול אישיות, כך שאתם יכולים להבין אותי אם מחליקה לי איזו טעות. בדרך כלל אני נכנס לדמות, אני מסתגל כמו נוזל לכלי, ויש לי הבעה מותאמת וחיוך לכל יצור שנקלע לדרכי, אבל לפעמים זה מבלבל. אז אם אני מחייך אליכם או צועק אליכם שאני לא צריך, פשוט תנסו להתרגל, ועם הזמן תפתחו יכולת להשתעל מבלי להתכוון, לראות קשובים, להנהן עם הראש ולהגיד כן. ואני לא אכעס, המנגנון שלי על אוטומט גם כן, וזה מה שגורם לי לנהל שיחות חולים ולהמשיך להתעניין. יש שאומרים שיופי הוא בעיני המתבונן, אבל אני שומר על הפריבילגיה לעצום עיניים ולהתלונן. לעצום עיניים ולהתלונן. מיטתי הרחבה היא עולמי הצער, שם מתחילים חיי ברגע שהיום נגמר. צפים מחשבות מטופשות כשהראש על הקר, ויש גם פוחה ולמקרה שמתחיל להיות קר. מיטתי הרחבה היא עולמי הצער, תקרה גבוהה לבהות בה כשהראש מאוחר. תריסים חצי סגורים, ארבע קירות, שני רמקולים שמנגנים ומנגנים ללא זמן יקיצה משוער. מיטתי הרחבה היא עולמי הצער, מיטתי הרחבה היא עולמי הצער, כן. מיטתי הרחבה היא עולמי הצער, מיטתי הרחבה היא עולמי הצער.